לא מעט אנשים שואלים אותי שסך הכל תאריך הלידה שלהם 8. מה זה אומר? אתם יודעים כמה אנשים בעולם סך הכל תאריך הלידה שלהם הוא 8? אם יש 7 מיליארד אנשים ב9 מספרים, 750 מיליון איש הם 8. וה8 יכול להיות מורכב מכל מיני דברים. 8 יכול להיות מורכב מ-449, מ-224, מ-134, מ-629. ה8 יכול להיות מורכב ממלא מספרים. כל 8 הוא אותו דבר. הנומרולוגיה היא תמונה כללית, היא אף פעם לא מספר אחד בודד. כולנו חיים בנסיבות חיים. המצב המשפחתי שלנו, המצב הכספי שלנו, ההורים שלנו, הילדים שלנו, הממשלה שלנו, שער הדולר, מזג האוויר. יש אחד שהוא קורבן של נסיבות. דפקו אותי, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, ויש אחד שאומר, אוקיי, דפקו אותי, אכלו לי, שתו לי, מכאן, לאן? האנשים יהיו נחמדים לבוס שלהם יותר ממה שהם נחמדים לבן או בת הזוג שלהם. רוב האנשים יהיו נחמדים לקולגות שלהם או ללקוחות שלהם יותר ממה שהם נחמדים לבן או בת הזוג שלהם. נניח שזה גרף האושר שלי, בזוגיות, בכסף, ביחסי הורות, בכל דבר אחר. זה המקסימום, זה המינימום. ואני צופה משבר בתחום מסוים, נניח זוגיות. אני יכול לקחת את בני הזוג וללמד אותם להגיע למקסימום זוגיות. כשיגיע המשבר הוא יפיל אותם לכאן, הם אפילו ירגישו את זה. רוב האנשים חיים על הבינוניות, ולכן כשיגיע המשבר בכל תחום בחיים שלהם, הוא פשוט ירסק אותם. אני אומר לפעמים לאנשים בהרצאות, אם הייתם מוציאים את הילדים שלכם כל שני ורביעי 5 שנים לפני הגירושים, יכול להיות שלא הייתם מתגרשים אף פעם. אבל אחרי שהתגרשתם, זה ברור לכם לגמרי שאתם צריכים להוציא את הילדים כל שני ורביעי.